הפטריוטים, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10. תודה שבאתם, זה לא מובן מאליו בעינינו. תראו מי התקבצו, באו במיוחד בשבילכם, ללי דרעי! אני בימין הקיצוני היום, ולא יודעת, מתאים לי, לא מתאים לי, עוד לא החלטתי. בואי, בסוף את גרה בשטחים הכבושים. הכבושים, כן. על ידי מי אנחנו לא יודעים עדיין. מה העניינים? בסדר, התגעגעתי נורא. כן, גם אנחנו התגעגענו. מה זה הדבר הזה? מה זה החופש הכפוי הזה? החנוכה, חג של אורות, אנחנו, את יודעת. נו, אנחנו אור בפני עצמנו, תראה כמה אור אנחנו מפיצים. כל אחד הוא קטן. וכולנו וכולי. יפה, תודה. מתן פלג! מה נשמע? מה קורה? בסדר, בסדר, אני מודאג שהעבירו אותי טיפה לשמאל, אבל אני אעבוד קשה כדי לחזור לא, לא, זה בגלל אילוצי מערכת, כל מיני דברים שאני לא רוצה להיכנס אליהם פה, ואתה יודע, לא נוסיף, כן. מה נשמע? בסדר, בסדר. יצאתם בקמפיין, אם תרצו, נגד בגץ, נגד פה, נדבר על זה. כן, כן, אני מאמין ש... אם זה בסדר מבחינתך. כן, זה בסדר גמור. יופי, מצוין. ברה לקרומבי, רבותיי. מה קורה? מה קורה? אצלי פחות בסדר, האמת. באה עם תחושה מאוד מאוד קשה מהיומיים האחרונים. שני מקרי הרצח שהיו אתמול. גם בבוקר וגם אחר הצהריים. הייתי אתמול גם כן בהפגנה מאוד מאוד סוערת. אחר הצהריים זה לא היה רצח. נדבר על זה בהמשך. אני חושב שזה היה, בוא נגיד, הריגה ברשלנות, בסדר? בסדר, רצח לא, זה לא שהתקבלו... לא משנה, שני מקרי המוות הקשים האלה באמת. הרצח בבוקר, המקרה אחר הצהריים, ההפגנה אתמול שהייתי כמה שעות, ראיתי אלימות מזעזעת של שוטרים, חשבתי יבואו ככה קצת יותר זה. אוקיי, קשות, טוב, קשות. נדבר כמובן גם על שני המקרים האלה. ובפינת השמאלני עמוקה ועמוקה, הנה אשכנזי מדמרקר! העיתון והאג'נדה, מה נשמע? לא, מה עכשיו קשור? מה קורה? כל בסדר, אגב, יש לי חוב קטן לצופים, אתה זוכר שעם איתמר בן גביר אמרתי לו שאני אפנה שאילתה על ההוצאות משפט עם הימין ועם השמאל, אז אני חייב להגיד שכמובן שבהנהלת בתי המשפט ומשרד המשפטים מתחמקים מלתת לי שאילתה, אבל אני לא אמרתי נואש, והגשתי בקשת חופש מידע ושהמידע יגיע. לבדוק האם נתנו הוצאות משפט לגופים מהימין ומהשמאל באותה מידה. לא, אני בדקתי, אני אמרתי להם, תגידו לי כמה שילמתם בשנה, כמה שילמו לכם בשנה האחרונה הוצאות משפט, אני כבר אעשה את הניתוח, כי אני יודע. אוקיי, ברור, ברור. בסדר, אני הגשתי בקשת חופש מידע, שהמידע יגיע, הוא ייחשף פה. יפה, יפה, יישר כוח גדול. רבותיי, אם זה בסדר מבחינתכם, בסדר מבחינתכם, בואו נתחיל, מה יכול להיות? אני לא רציתי בחירות. הליכוד לא רצה בחירות. הצבענו פעם אחר פעם נגד בחירות. כולל אתמול בלילה. לצערי, ואני אומר את האמת, בני גנץ חזר בו מהסיכומים בינינו, והפעולה, ההחלטה הזאת, בפועל גוררת המדינת ישראל לבחירות. הוא חזר בו בגלל ההתעקשות שלו להמשיך לתת לניסנקורן, בניגוד להסכם הקואליציוני, לקדם דיקטטורה של פקידי השמאל, והפקידים האלה הולסים את רצון הציבור. הציבור רוצה דבר אחד, הם קובעים דבר אחר. החלטה בבחירות האלה היא ברורה. זאת או ממשלה שתלויה בלפיד ובשמאל, או ממשלת ימין על מלא. זאת הבחירה. התחלנו את קמפיין הבחירות, ברוך השם, בחודש מרץ, בעזרת השם, יהיה לנו עוד את מערכת הבחירות הרביעית בכמה? שנה? שנה האחרונה? שנה וחצי? שנתיים? כאילו, כמה זה יוצא לנו? זה לא הולך להיות פשוט, זה לא הולך להיות קל, האתגר מעניין, אבל בעזרת השם, אנחנו ננצח. ברה לקרומבי, בבקשה, כן. דבר ראשון, ביבי גאון, קוסם, ראיתי אתמול בערב כש... נפל החוק וכולי, ומיכל שיר כאילו עשה תרגיל מהבית, כולם התחילו לצייץ, גינות שר מהבית, עושה לביבי בית ספר, שום בית ספר ושום נעליים. הרי לפי החוק של הממשלה הפיראטטית, הסכם הרוטציה, מי שמצביע בעד פיזור הכנסת לא יכול להמשיך לכהן כראש ממשלה, נכון? ולכן אם נתניהו היה רוצה להקדים בחירות, והוא היה צריך להצביע בעצמו בעד פיזור הכנסת, הוא היה צריך להתפטר ולתת את רשות הממשלה לגנץ. תראה מה קורה פה. ביבי גם כן קיבל את הבחירות שהוא רצה, וגם הוא ישב בבית, ידיו נקיות, אנשים אחרים עשו לו את העבודה, זה דבר ראשון. והדבר הדרמטי זה שהממשלה הזאת מתפרקת על משרד המשפטים, זה האישו. האישו זה משרד המשפטים, זה הסיפור המשפטי. מתן, טוב, תשמע, להגיד הוא גאון כשהוא רצה עוד תקופת הערכה, אני מסופקן אם, אתה יודע, זה התוצאה שזאת התוצאה שהוא רצה. יכול להיות, לא יודע, מה אתה אומר? כל הניסויים המוזרים האלה של כחול לבן והליכוד, אני אגיד לך את האמת, אני יוצא עדיין עם תעלומה מאוד גדולה, למה השמאל לא היה מרוצה? למה השמאל לא היה מרוצה? אני חושב שהימין בשביל הממשלת קורונה, שמאל ימין הזאת, הקריב המון. אנחנו רצינו שינוי במערכת המשפט, הימין היום מואר ומודע על הנושא הזה הרבה יותר מבעבר, והוא היה מוכן לשים את זה רגע בצד כדי להילחם בקורונה. השמאל
לא היה מוכן לוותר על כלום, והם מצביעים על זה בסקרים. מפלגת העבודה נמחקה, כחול לבן מתרסקת, וזה הכל בגלל שאני לא מצליח להבין למה. זאת התעלומה גדולה, שהשמאל לא הצליח לסלוח לסדר. טוב, בסקרים כבר אין כל כך שמאל. 81 מנדטים זה... זה הכי הרבה שהם יקבלו אי פעם. משרד הביטחון, משרד החוץ ומשרד המשפטים, זה הכי הרבה שהם יקבלו. רק שנייה, ושתבינו מה קרה פה. בגלל שהשמאל לא סלח לעצמו וחיסל את עצמו לגמרי, כל מערכת הבחירות הבאה, איך שזה נראה, הולכת להיות בין ימין לימין טיפה אחר. כלומר... אתה יודע למה קוראים לסינה עיוורת, סינה עיוורת? כי לא מאפשרת לראות, בסדר? אז אנחנו כן, לא מאפשרת לראות את המציאות. רבק, אתם הולכים להיעלם כאילו. אז אתה אומר שאתה לא יודע למה הם לא מרוצים, אתה יודע למה הם לא מרוצים. כי ביבי עדיין בשלטון, והוא יישאר בשלטון, והימין יישאר בשלטון, והם אוכלים אותה. אבל זה כמו מה שאת אומרת, זה עיוורון. זה עיוורון טוטלי של המציאות. הם לא רואים, אני חושבת שגנץ ואשכנזי, ואני גם קוראת את המתחים שהיו, הם כן... פקחו את העיניים פתאום בזמן האחרון, והם הבינו שהם אוכלים אותה והם הולכים לאכול אותה גדול. כי גנץ היה יכול להישאר שר ביטחון, אשכנזי היה שר חוץ. אם הם היו נשארים בדבר הזה, בממשלה הזאת, הם היו יוצאים עם ידם על העליונה פה, הם יוצאים לגמרי פרש. מיני. אני לא מתכוון להיכנס לבליים גיים, ברור שנתניהו רימה ושיקר לכולם, בלי שטיקים, בלי טריקים, בואו. והוא לא מתכוון להיכנס לבליים גיים, כן, תבינו. רימה ושיקר לכולם, וזה ברור שכל מי שיש לו טיפת מוסר וטיפת הגינות וטיפת יושר, מבין שראש הממשלה שלנו שיקר שוב לכולם. זה לא מעניין אותי. מה שמעניין אותי זה המובטלים, מה שמעניין אותי זה שאין תקציב, מה שמעניין אותי זה ההפקרות. ההפקרות הזאת היא שלא להעביר את תקציב המדינה, לא להעביר את תקציב המדינה, וללכת לבחירות רק בשביל להימלט מהעיניים. זה העריקים עשו. העריקים לא... העריקים עשו, אם היו נותנים עוד כמה ימים, היה תקציב של 2020. לא, 2020 זה לא מעניין. אתה עוד מעיז להגיד איך לא העבירו תקציב? לא, על פשרת האוזר, על הפשרה המורחבת, על מרץ. אבל עכשיו מה שאת החוק שהפילו אתמול, את החוק שהפילו אתמול, מונע העברת תקציב של 2020, עכשיו צריך לעשות ככה בשביל להעביר אותו. אבל אני מדבר על 2021, 2020 לא מעניין, ובהסכם הקואליציוני, רגע, ובהסכם הקואליציוני, דובר על זה שמעבירים את התקציב גם של 2021. אוקיי, אני רוצה להראות לכם את מיכל שיר, כן, כוכבת הלילה שהיא אמרה שהיא חולה, נגינה חריפה ואת זה, בסוף מה שהתברר היא התחבאה. וזכתה גם לחמאה מחברת הכנסת מרק. היא, כן. זה פוגע בכם מאוד, אתם אף פעם לא מדברים ככה, אתם מדברים נורא יפה. חברי כנסת, תראה לי חברת כנסת, אני אראה לך את ליברמן אתמול שקרא ל... אני אראה לך את ליברמן אתמול שקרא לבני גנץ סמרטוט רב פעמי. ולא שמעתי שאף אחד צייץ בעניין וזה לא פגע בכם. תראו לי בבקשה את הציוט הזה. כן. מיכל שיר, כן, שהתחבא בחניון, שליחתו של גדעון סער, שתשתיקים צריך להגיד, הוא עדיין זוכר איך לעשות. אני, למה הם מצפו לי לעשות את המעט שביכולתי כדי לסיים את המופע המביך הזה של הממשלה התקועה ומסוכסכת שמחזיקה מדינה שלמה בת ערובה של כיסאות פוליטיים, ולכן אתפטר מהכנסת ואצטרף לתקווה חדשה בראשות גדעון סער. ללי דרעי, בבקשה. אני רוצה להזכיר את הצעד האחרון של מיכל שיר בכנסת, זה היה לא להצביע בעד חוק ההתיישבות הצעירה. היא נעלמה מהמליאה בדיוק ברגע שהיה את החוק הזה, בפעם האחרונה שהייתה הצבעה. אז אם זה ככה שהיא רוצה להיזכר, ואם זה אמור להיות מפלגת ימין, אם המפלגה של גדעון סער זה מפלגת ימין... זה מפלגה של עריקים. אוקיי, אז אם זה מה ש... ככה הם רוצים לזכור אותה, שהדבר האחרון שהיא עשתה זה לא להצביע בעד התיישבות הצעירה... גנבת המנדט! מה עשיתם לאורלי לוי? תגיד לי, אתם לא מתביישים? 9 חודשים אתם רוצים אותה? הציגו אותה, ציירו אותה כמו נפקנית. כן, תסלחו לי שאני צריך להשתמש במילים האלה. פה בשידור, מבינים טוב מאוד, הצעירו אותה וקיבלו על זה אלפי לייקים, כן? לאורלי לוי, אבל זאת שגונבת מנדט מביבי לרק לא ביבי, הם עושים לה פינת הליטוף אצל עודד בן עמי. אתה מכיר חבר כנסת, אני לא מדבר על הטוויטר שהוא זירה אלימה, אתה מכיר חבר כנסת שאמר על חבר כנסת אחרת שהיא כלבה כמו שהיה את... אז אמרתי לך שליברמן אמר לו אסמכות. אבל אני לא אמרתי, תראה מה עשו לאורלי חזן. אמרתם דברים הרבה יותר גרועים. תצגו, תצגו בתור. טומי לפיד פעם אמר, אני לא רוצה להגיד... זה לא מעניין מה איזו של טומי לפיד. זה לא מעניין לך. בוגד זה בסדר? בוגד זה בסדר? לא, מי אמר שבוגד זה בסדר? אז זה יותר חמור או פחות חמור? אבל רגע. אני לא מבין מה אתם כזה מתרגשים. אותי זה הפחיק. אבל בכל מקרה... אתם עוברים פה את כל הגבולות. היא אמרה לכלבה כל היום. אמרה לכלבה, אמרה לכלבה. רגע, אבל... 9 חודשים שופכים את דמה של אורלי לוי. הם לא מצייצים. תראה לי אחד שקרא לו כלב. תראה לי. אגב, היא התנצלה על זה. תראה
תתחילו אתם קודם להתנצל על כל מה שעשיתם. בואו נראה את הציוט של מיקי זוהר, בבקשה, אם אפשר. אנחנו רוצים להתקדם לאחר שביקשתי להכריז על יפעת שאשא ביטון כפורשת. אבקש להכריז כך גם על חברת הכנסת מיכל שיר ועל חברת הכנסת שרן השכל. שיר הצביעה בניגוד לעמדת הסיעה, והשכל סירבה להגיע להצבעה, וזאת בניגוד לעמדת סיעת הליכוד, שעשתה הכל כדי למנוע את הבחירות. הגיע הזמן לשים סוף לאלו שמנצלים את תנועת הליכוד, זה פשוט, כן, כן טוב, נו, זה צ'יטה, לא? צריך גם להגיד שיש פה איזה טריק קטן בחוק מימון מפלגות, זאת אומרת שבגלל שהם הצביעו... הולכים לעשות להם כיפה אדומה. כן, יש כל, כן. בוא נראה שזה יקרה, לא ברור. אגב, אני הייתי פה לפני שבוע כשגדעון סער החליט שהוא פורש, ואמרתי, אני זוכר לו את ההתנתקות, שהוא הצביע נגד וכולי, ברגע שהוא הלך והוא חצה את הקווים, והוא אמר, אני לא יושב עם נתניהו, הוא בחר, אולי זה יצא אסטרטגית טובה של היועצים שלו כדי להביא מנדטים, אבל הוא בחר צד, בחר פוזיציה, הוא היום ניצב מול מחנה ימין. מה שנקרא, חלק מגוש השמאל. מה? חלק מגוש הרק לביבי. תגידו, מה, באמת, אני לא יודע, טוב, לא יודע, מוזר לי. כמה אפשר להצטייק לו שידוחה, אבא לא יודע, בן אדם ימין. שהיום לא הייתה בדיקת עובדות הדברים. הבן אדם הכי ימין בעולם. שאני יודע אם שמתם לב, היום בערוצים 12 ו-13, אם אני יודע, נכון, לא ראיתי, אני שומע ברדיו, אני לא מסתכל, לא עשו בדיקת עובדות לראש הממשלה, מטורף. זה עשר, אני פה. איך נדע את האמת? איך נדע את האמת אם לא עושים לנו בדיקת עובדות? הנה, אני יכול להגיד לך, פייק ניוז. כל מה שציירת עד עכשיו הוא לא נכון. באמת? כן, כי מדינת ישראל... כי מדינת ישראל... ספר לי מתן פלג, ספר לי מתן פלג, אם זה חבר כנסת, קרא לנתניהו כלב. עזוב, שנייה, לא. למה זו? קודם כל תראה, חברי כנסת מדברים. אתה צודק, סלח לי, זה לא אותו דבר. היום, ברגעים אלה ממש, כאן בבית המשפט העליון מתבצע פוטש כנגד הדמוקרטיה הישראלית, פוטש כנגד מדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית. אין לבית המשפט, אין לבגץ שום סמכות שבעולם, אפילו לשיטתו, לדון בחוק יסוד הלאום. אוקיי, בג"ץ דן היום בחוק הלאום. יריב לוין, יושב ראש הכנסת, אמר להם שאין להם סמכות בכלל לעשות את הדבר הזה. זה דבר מאוד מעניין. יש לנו את המכתב של יריב לוין. טוב, את זה אנחנו לא נוכל לקרוא. תודה, אוהב דקל. מתן, בוא, אתם בקמפיין, כן. כן, אגב, קודם כל, כל הכבוד באמת לחבר הכנסת אריאל קלנר, שהשכים והגיע ממש בבוקר לדיון. אגב, ראיתם מאחורה. הראינו אותו בטלוויזיה לפני רגע. כן, אני מרים לו. כן, סיכמו איתם ביחד של מה גם המדעי בחמש לפנות בוקר? מה שאתם ראיתם מאחורה, כן, אנחנו כבר בחמש בבוקר התעלינו שם שלטים, ועכשיו ראיתם את המיצג. ולמה אני לא הולך להיות חבר כנסת? אתה צריך לקום בחמש בבוקר, שישימו אותך בטלוויזיה. את המיצג מאחורה שראיתם, זה בדיוק שאנחנו מסדרים שם את הבננות, עשינו שם מיצג מאוד גדול, על זה ששופטי העליון הופכים את מדינת ישראל לרפובליקת בננות. הרי מה שקורה בסופו של דבר, זה שהאקטיביזם השיפוטי הזה הוא כל כך פרוע, שהוא כבר בלתי נתפס. תחשבו על זה, שמשנת 1995 בג"ץ פוסל חוקים על בסיס חוקי יסוד, בלי סמכות. עכשיו הם החליטו שהם יכולים לדון האם חוק היסוד הוא חוקתי. על בסיס מה? על בסיס מי? זה פשוט, אין זה שום דבר חוקי בדבר הזה. ואגב, אבל בסוף זה לא השופטים אשמים, זה הציבור שצריך להכריח את נבחריו לבלום את התופעה הזאת. טוב, קודם כל ברור שיש סמכות, סעיף 15 ג' לחוק יסוד השפיטה, כל מי שלמד משפטים יודע את זה. ממש לא כתוב בשום, בחוק יסוד השפיטה, שמותר לפסול חוקי יסוד. עזוב. אבל אתה שוב מדבר שטויות. מה זה עזוב? מה זה הסגנון הזה? אל תעשה לי ככה עם היד. הידע שיש לי, מה לעשות? לי יש שני תארים במשפטים, יש לי תזה, אני לא יודע איזה תארים יש לך, וזה בסדר. לך יש ידעים... יש לך ידעים... תן לדבר, מתן. לך אולי יש ידע, רגע? אני לא מזלזל בידע שלך. אבל אל תעשה לו ככה. בסדר, הנה, תתפוס לי את העיניים. יפה. אני לא מזלזל, לא אחי, אתה יודע שאני לא מזלזל בך, והכל טוב, והכל בסדר. אני לא מזלזל בידע שלך במדעי המדינה, אני מניח שהוא עדיף על שלי, בסדר? אבל במשפטים, מה לעשות? הידע שלי הוא שונה משלך. בוא נתקדם, סעיף 15 ג' קודם כל ברור שהוא מאפשר לבית המשפט לדון בזה, אבל בכל אופן, בוא נתחיל לדבר על הדבר עצמו. הרי אם אנחנו מדברים על זה שיש פה חוק יסוד, נכון? ומדברים על התוקף של חוק היסוד, אז איפה אתם רוצים שידונו בזה? מה אתם מציעים? בפרלמנט. אז אני אגיד לך, לא, בפרלמנט זה עבר. לא, מה זה מדינה דמוקרטית? מגיע אדם, מגיע אדם, מגיע אדם. יש עשרות מדינות. תן לו לסיים, שנייה. מגיע אדם ואומר, החוק עבר, נכון? מגיע אדם ואומר, סליחה, חוק היסוד הזה פוגע בזכויות שלי.
אז מה אתה מצפה? לאן הוא ילך? בשביל זה יש מערכה חוקתית. כן, בבקשה. אז אני אסביר. כי למשל בארצות הברית, כשיש מתח בין סעיפים שונים בחוקה, אז בא השופט ומנסה לפשר ביניהם. הוא לא דן האם הסעיף הזה הוא חוקתי, כי הוא בתוך החוקה. מתן, באמת שזה לא נכון. מתן, באמת שזה לא נכון. אני קראתי מספיק פסקי דין חוקתי. זה לא נכון. חיבור של שני מילים, דמוס קרטוס, שלטון העם, העם הוא הריבון, ולא קליקה משפטית כמו באיראן, שנאורה בעיני עצמה ומחליטה על חשבוננו. זה לא החלום הציוני. זה לא החלום הציוני, זה לא מדינת ישראל. בואו נדבר שנייה על חוק יסוד. בואו נדבר אבל על חוק יסוד הלאום עצמו. אני לא מאלה שחושבים שצריך לבטל את חוק יסוד הלאום. ודאי שלא, גם עשו לשנות בו. תן לי לדבר. אבל אני אפתיע אתכם, אני לא חושב, אבל אני חושב ששני תיקונים בחוק יסוד הלאום יכולים מאוד לעזור. הדבר הראשון, השפה הערבית, לשים אותה באותו מקום של השפה העברית, והדבר השני... מה אתה רוצה? מלחמת אזרחים כמו ביוגוסלביה, עולות כמו לבנון. זה מה שאתה רוצה לעשות. מה, בגלל השפה הערבית מלחמת אזרחים? בגלל אנשים כמוך, תודה, תודה. דבר שני, שיות, שיות. סליחה. הסיפור פה מעבר לאקטיביזם השיפוטי... אנחנו כמובן נטפל בשפה הערבית בינתיים, כן, תודה. מעבר לאקטיביזם השיפוטי הנוראי שנחשף פה, הסיפור פה זה חוק הלאום. יש עשרות מדינות שיש בהן חוקים לאומיים, חוקי יסוד שמחקקים את הלאומיות של המדינה, כמו בגרמניה וצרפת שיש שפה אחת, כמו בשוודיה שהמלך יכול להיות רק נוצרי, אוונגליסטי, מישהו לא נוצרי אוונגליסטי לא יכול להיות, באירלנד, בפולין. איזה גזענים? זה מאוד מאוד גזענים, כן, מחויבים לאזרחים בתפוצות ששומרים מסורת. יש עשרות מדינות שיש בהן חוקים לאומיים, שנייה. מה שמקפיץ פה את השמאל זה הסיפור היהודי, ועל זה צריך לשים את האצבע. חוסר השוויון! כי מבחינתם, זה שמדינת פה יהודית ודמוקרטית, אבל היעדר השוויון! הדמוקרטיה היא בנו בעשור חוקית. מדינת הלאום של העם היהודי. מקפיץ אותם הסיפור היהודי. יושב ראש ועדת הצוללות, אמנון סטרשנוב, הודיע הבוקר כי עקב הניסיונות לקצץ בסמכותם של חברי הוועדה, החליטו האחרונים להתפטר מתפקידם. ההתפטרות באה על רקע מחלוקות וחיכוכים עם היועץ המשפטי לממשלה אביחי מנדלבליט. במכתבו של סטרשנוב לגנץ כתב השופט, מהדיונים המתנהלים בנושא סמכויות הוועדה בין היועץ המשפטי למערכת הביטחון ובין נציגי היועץ המשפטי לממשלה, הנה נלמד כי נוכח ההליכים הפליליים המתנהלים במקביל, בדעתו של היועץ המשפטי לממשלה להטיל מגבלות של ממש על עבודת הוועדה. במצב דברים זה, חוששני כי הוועדה נותרה עם סמכויות מוגבלות ביותר. טוב, בואו, בסוף הוועדה הזל הזאת הייתה כמובן קומבינה של לחצים ופוליטיקה, ולקחו את מערכת הביטחון כקרדום לחפור בו. כן. ועכשיו כשיש בחירות, אז כל הדבר הזה נגמר. ויצא כל הבלון, יצא כל האוויר מהבלון, ויאללה ביי, להתראות. אני רוצה לדבר בגנותו של השמאל. אני רוצה להפתיע אתכם, בסדר? אנחנו לא ניתן באולפן הזה לדבר בגנותו של השמאל. מה הייתם הבא? בקיצור, היום גנץ משגר מכתב למנדלבליט. מה הוא כותב לו? כותב לו, סליחה, מה זה שטויות האלה? תסיים את הבדיקה שלך ותן לוועדה לעבוד. ושכולם בשקט, אבל שיריב לוין שיגר את המכתב שלו שהוא בעיניי, מכתב איום ונורא, כן? שני המכתבים איומים ונוראים בעיניי, כולם יצאו על יריב לוין. אז אני בא ואומר, למחנה השמאל תתעוררו, כי מה שגנץ עשה היום הוא בדיוק מה שיריב לוין עשה. יש לי תיאוריית קונספירציה. יש לי תיאוריית קונספירציה מאוד נעימה. מנדלבליט הרי רוצה לשחק אותה קצת מאוזן. אז מה הוא עושה? הוא עושה את הדבר הזה, את הדבר הבא שהוא מנסה לפגוע בעבודה של, של, של הצוללות, ואז עכשיו, אז זה, ועדת חקירה שלו לצולל זה בגלל מנדלבליט, אז נו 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 מנדלבליט, ואתם רואים שהוא לא כל מצא, כך... הוא מצא... כאילו, אגב, הוא מצא פשוט, שנתניהו בכלל לא קשור לצוללות. כן. אז זאת אומרת, הוא ניקה אותו בעניין הזה. כל הוועדה הזו זה פיקציה. אז זאת, החבר'ה שמפקד חיל הים אמר... שאין פרשה, שיפסיקו לבלבל את המוח, אנחנו, הכלים שיש לנו זה מה שאנחנו רוצים, זה מה שביקשנו, אף אחד לא מפעיל עלינו לחצים, זה הבא שרצינו, תודה, והם עוד ממשיכים, נו, בסדר. זה שזה פייק, זה ברור, הרחמים שלי, באמת רחמים עצומים על בני גנץ. היה לבני גנץ הזה חודש וחצי אחד טובים בפוליטיקה. זה היה כשהוא נכנס לממשלה, היה לו את הנאום שהוא אמר שהוא נכנס לממשלה, ממשלת אחדות, ואחרי זה היה לו גם כן את הרעיון אצל אילנה דיין, שכולם אמרו שהיינו השתחרר מהטלפרומפטר והוא דיבר כמו שצריך. אני מאמין לבני גנץ שהוא נכנס לממשלה מתוך אחריות לאומית, מתוך רצון לעשות אחדות. באמת, אמר בוא נכונן, ממשלת קורונה, להיכנס תחת האלונקה, תראה מה השמאל עשה לו, בוא נכון. הוא סחף אותו למקומות הזויים. נכון, זה מה שאמרתי גם בהתחלה, השמאל לא סלח לו, למרות שבסך הכל הוא ניסה להיכנס מתחת האלונקה. תגידו, אתם ראיתם מה הם עשו לו בימים האחרונים? לא יאומן. הפגנות, איזה, אתה יודע, זה רשעים ארורים האנשים האלה, זה רשעים ארורים, זה רוע כזה, רשעים ארורים, בוא, התחיל השטיסל, אפשר להגיד רשעים ארורים. לא, באמת, מה זה הרוע הזה?
לאן הם עוד יגיעו בשפל הערכי הזה שלהם, והם עוד מתיימרים לחנך? לא הבנתי, לא. על מה? אני לא מבין את הטענה. מה אתה לא מבין? אתה לא רואה איך מדברים אליו? זאתי קוראת לו סמרטוט חד פעמי, אתה לא קורא לו סמרטוט רב פעמי, זה קורא לו פין דרוס, זה קורא לו זה. תגידו, מה זה? מה זה הדבר הזה? איפה אתם נמצאים? מה זה התרבות הזאת? רוע צרוף. בעת העתיקה היו ממליכים מלך, וכשהמלך היה מאכזב והיו מוצאים אותו לכיכר העיר וסוקלים אותו, ככה השמאל היום. כן. טוב, באמת, הוא לא מתאים לפוליטיקה. סוקלים אותו בכיכר העיר. הוא לא מתאים לפוליטיקה. בסדר. אתה יודע מה, אבל אף אחד לא יגיד שהוא לא בן אדם ישר, ושלטובת מדינת ישראל לא נגד עיניו. אני לא יכול להגיד את זה על כל הפוליטיקאים, כאלה ששורפים את המועדון בשביל שלא מעניין אותם. תראה מה יעשו העריקים אתמול, וגדעון סער וכל אלה. שלא יהיה תקציב, שלא יהיה שום דבר. העיקר לא ביבי, ושהמדינה תישרף. תמשיכו הלאה, בבקשה. תודה. שלום, and welcome on board Elal Flight 555. חפצה, חפצה, חפצה. From Israel. To Rabat, Morocco. This is Captain Bobby Lavi speaking. With me, Captain Inon Adar. This flight records another step in the history, peace process between the State of Israel and the Arab world. כפרה עליו, ביבי הביא לנו שלום עם מרוקו. כן, ללי. היי, קודם כל, לטיסה נתנו את המספר המדהים חמסה חמסה חמסה, שזה בכלל כאילו וואו. ותקשיב, אני הייתי במרוקו לפני שנה וחצי, אני למדתי שם כל כך הרבה דברים. אנחנו, בישראל אנחנו נורא נורא חושבים שאנחנו נמצאים באירוויזיון ובאירופה ובמערב. בואו, אנחנו פה במזרח התיכון, ובמרוקו יש לנו המון המון מה ללמוד משם. היכולת הזאת לשלב בין מודרנה לבין מסורתיות, היכולת הזאת לנהל, אולי המלוכנות, אולי אנחנו נחזור לשלטון מלוכני. לא תודה. זה יעבוד. לא תודה. זה יעבוד טוב. אני מבטר. לא יודעת, אבל בעצם, כאילו, אני ממש ממש מתרגשת, אני רק מחכה סוף סוף שיהיה שלום גם עם טוניס, כי לשם אני חותרת. וואלה. אתם רוצה טוניסאי? ברור. אוקיי, טוב. חשבתי שהתרגשות שאת רוצה מרוקאי. שלנו הכי טעים, עם כל המרוקאים. יפה. מתן, כמה אתה מתרגש? מאוד, מאוד. זו פתיחה של עוד מדינה. המזרח התיכון ממשיך להשתנות, וזה מדהים. עכשיו, אני יודע שאינדונזיה אמורה להיות קצת לפני כן, שזה גם, אגב, המדינה המוסלמית, אני חושב, הגדולה בעולם. מבחינת התושבים. כן. אז בסך הכל, שוב, המזרח התיכון משתנה לנגד עינינו, וזה מדהים. רבותיי, אותי זה ממש מדהים לגמרי. דובאי, אז השמאל אמר לנו לא, זה דובאי, והם לא בדיוק ערבים. מה קשור עכשיו השמאל? די, דבר לעניין, די. מדהים, מדהים בעיניי, שהיא למרוקו, מדינה ערבית, אמיתית, עם מלך, אסלית, עושה איתנו שלום. מה קשר שמאל אבל? תראה את השמאל, כל שלום כזה, אני נכנס לרשתות, ליריב אופנהיימר, שמספר שזה בכלל עסקה למחירת נשק, זה לא שלום. אתה מבין, פתאום אכפת לו נשק, שנתנו נשק למחבלים. לא, אלה בסערה עכשיו אכפת לו. והסערה, שאנחנו לא דאגנו לעצמאות שלהם. עזוב, בחייך, יש פה שלום, זה דבר מרגש, ואני גם נהנה לראות את החמוצים. ביני, תן לנו איזה חמיצות משהו לפני שעוברים לפרסומות. אני חושב שאולי... מה תנאי העבודה של המשרתים אצל המלך? לא בטוח שזו פעם שפוצים. בדיוק, עובדי הקבלן, עובדי הקבלן. הנה, אנחנו לפחות כשנהיה במרוקו נוכל להגיד, אנחנו עובדים בשביל המלך. יאללה, בואו נצא לפרסומות. אנחנו הפטריוטים מ9-10, כנרת בראשי מצייצת. הסיוט הכי גדול שלי זו לא העובדה שהפסדתי באימור ואנחנו בדרך לבחירות. הסיוט המסויט שלי הוא לשמוע כל ערב בריפית את השאלה, האם תשבו עם נתניהו? בואו נמשיך. בואו נעשה שהשנה הזאת זה לא יום בחירות אחד, אלא עושים את זה במשך תקופה ואנשים יוכלו להחלים. ולצאת בצורה בטוחה, למה את זה לא? גם את זה לא. תודה. ואנחנו אומרים, בוא נעשה קלפי נייד. גם קלפי נייד לא. חבר'ה, הפתרון שבו עשרות אלפי מאומתים יוצאים להצביע ברגל, לא ברכב, או באיך שהם רוצים, כי אף אחד לא מסדר למסע, לא מקובל. אין דרך אחרת. לא מקובל, זה מסוכן. מה זה איך אחרת? שנייה. טוב, מדברים על בחירות בימי קורונה. ראיתי שזהבה גלאון צייצה שצריך לעשות גם הצבעות בדואר. זה מאוד הצליח באמריקה. כן, לגמרי. זה מיזם שעבד מצוין, ואנחנו גם נעשה הצבעות בדואר. השמאל אוהב את זה. השמאל זה עבד מעולה. וגם הדואר שלנו, וואו. בדיוק. אגב, אם יש משהו באמת ללמוד מארצות הברית בעניין הזה של הבחירות, זה שמה קורה אם עכשיו העם לא מקבל את תוצאת הבחירות. וזה מה שיכול לקרות העם בארצות הברית קיבל את תוצאת הבחירות. טוב, בוא נדבר אבל על הקורונה. אני רוצה להתמקד בקורונה. ולכן, מה שקורה עם הקורונה יכול באמת לגרום מצב שאנשים
לא מבינים איפה הפתק שלהם. לא, אבל הם הסבירו לנו שבאוויר הפתוח אין בעיה, אז שיעשו את הקלפיות באוויר הפתוח. טוב, הולכים לסגר, כנראה מחר, ההצעה הולכת להיות סגר, שלושה שבועות, מהודק, כולל בתי ספר, כולל עבודות, כולל זה, כולל אפודים, כולל צ'ימי דנים, כולל מחסניות, בבקשה. טוב מאוד, אין מה לעשות, אין ברירה, עם כל הכאב. עוד פעם, כדי שהכלכלה תוכל להישאר כמה שיותר זמן פתוחה, כשסוגרים צריכים לסגור הרמטית, לעשות את זה מה שנקרא כמו שעושים בניתוח, אומרים פעם אחת מהר, כואב וגמרנו. צריכים לעשות סגר, בעזרת השם זה יהיה הסגר האחרון כי כבר מתחילים לחסן את האוכלוסייה, סגר אחד, שלושה שבועות, ואחרי זה יהיה אפשר לפתוח. זו תנועת אקורדיון. אני מזכיר לך שישראל מהשש מדינות הראשונות בעולם שמחסנות לקורונה. שש מדינות ראשונות, כן? אבל הכל רע פה. בבקשה, מרי, רע הכל, כן. אני לא אמרתי שהכל רע, אני רק אומר דבר אחד. אפשר לצאת לסגר. יכול להיות שצריך, אני לא אומר שלא. הבעיה שלי זה שאין שום תוכנית אופרטיבית לשקם אותנו, את הכלכלה שלנו, לאחר הסגר. ברור לנו שהסגר הזה יביא עוד... אין שום תוכנית אופרטיבית, אבל הכלכלה שלנו מצוינת יותר מכל המדינות האחרות. בוא דבר עם המובטלים, דבר עם המובטלים, דבר עם 900,000 מובטלים, דבר עם אנשים, תסתכל על המצלמה, תסתכל על המצלמה, נתניהו פישל, נתניהו פישל, פייק זה מה שאתה אומר, אין יחסית, ביני, יש מצב שאנחנו הולכים להיות המדינה הראשונה שמתמודדת, שמנצחת את הקורונה, אבל הוא פישל. מה הקשר? אני דבר איתך על הכלכלה. העניין הוא כזה, אם אתה עושה סגר... כל יום שאתה מתחסן נגד הקורונה, אתה מרוויח מיליארדים. השאלה היא כזאת, אם אתה יוצא לסגר, האם יש לך תוכניות למובטלים הבאים? יש לך תוכניות? שנה אנחנו שומעים פה שאין תוכנית, ושנה הקורונה פה מתנהלת מצוין יותר מכל המדינות האחרות. מצוין? מצוין, מצוין. ללי דרעי, בבקשה. תודה, שנייה, ללי דרעי, בבקשה. אתה מדבר על מובטלים. יש לנו בעיה מאוד מאוד רצינית. אני מדברת מידיעה, כי אני עובדת בתחום הזה של הכשרות מקצועיות, ואיך להוציא את המובטלים האלה. אז כן, יש תוכנית. 750 מיליון שקל הממשלה הקצתה, 750 מיליון שקל, לא קשור לתקציב לכלום, קופסת קורונה להכשרות מקצועיות. זה למשל משהו שהממשלה עשתה כדי להוציא את האנשים מהאבטלה. מה לעשות שכרגע האנשים המובטלים שאתה מתאר אותם כמסכנים, לא רוצים לצאת להכשרות, הם רוצים להישאר בחל"ת. אז מה אתה, כאילו, הממשלה, מה היא יכולה לעשות? לא כולם, אבל לא. זה קיים. זה קיים, זאת תופעה קיימת. אבל זה קורה. שנייה. זה קורה, ויש עוד המון המון דברים שקורים בממשלה, ואני אדע לזה. ואני גם חושבת שזה לא מספיק, ואני גם נלחמת בממשלה כדי שתיתן יותר. גם את 750 האלה, את נלחמת. לא נותנו לך את זה על הדרך. בסדר, אבל... לא, תגידי, תגידי. אבל זה קורה. הממשלה נכשלה, חד משמעית. לא נכשלה, מה פתאום נכשלה? אתה צריך להשוות את מדינת ישראל אתה מסתכל על הכלכלה, מדינת ישראל לא מצב גרוע בכלל, אוקיי? אז זה מה שצריך לקחת בחשבון. וגם להתנגד לסגר זה לא רואים פה את הרטיב, לא רואים את המכתזית, את הבואש וכל הדבר הזה. הפגנת חרדים, זה הפלג הירושלמי, כן? מפגינים על הגיוס לצה"ל וכל הדבר הזה. למה הם התעוררו עכשיו? הרב אמר, אני יודע למה עכשיו. זה לא הרב אמר, יש עוד מעט בחירות. הם צריכים תקציבים בשביל להקים את המפלגה שלהם. אז הם מפגינים כדי שעשה את זה בידיעה או כזה? לא, זה לא נכון. יש עניינים עם הגיוס שלהם לצה"ל. הנה המכתזית, הנה המכתזית. אבל הם לא שמאלנים פריבילגיים, אז זה בסדר. הם לא מפגינים בגלל הגיוס, הם מפגינים כי יש הוראה מגבוה לעשות רעש כדי להמשיך לקבל תרומות מארצות הברית, בסדר? ככה זה נראה, אוקיי? למה הם לא יפגינו אתמול? כי הם לא יפגינו אתמול, אבל הם לא יפגינו מחר כי לא יפגינו מחר, זה העניין. הסיפור פה, ללי. לגבי זה של המשטרה, ברור, ברור שיש פה, זה לא אותו דבר. ללי, הסיפור פה זה המכתזית שאנחנו רואים פה. בסדר, גם. זה הגיע עד לבגץ, הסיפור של המכתזית, בבלפור, כשזה בבלפור, ובגץ אמר שהוא לא מרשה, הוא אוסר להשתמש במכתזיות. כן, רק בכל מיני החרגות חמורות. אני הייתי אתמול פה בהפגנה בירושלים, ואז אתה רואה, אפרופו ההפגנה אתמול וגם ההפגנה פה היום שראיתי את כל שרשרת המזון.
שרשרת המזון זה ככה, למעלה זה בלפור, בלפוריסטים, נותנים להם 3 שעות בכלל לחסום, חוסמים להם כבר את הכבישים, אני כל מוצאי שבת פה רואה אותם, חוסמים להם כבר את הכבישים כדי שהם יוכלו לחסום, שהם יבואו תודה ענקית. מגב הולכים לפניהם. אתמול, כן, אתמול בכביש מספר 1, תראה בסרטונים שאיימן עודה העלה בטוויטר, רואים, חוסמים להם את הכביש, הוא מגיע, הכביש כבר חסום לגמרי, נקי, הם מגיעים עם הדגלים השחורים. אחרי זה יש לך כל מיני, אתה יודע, אתיופים וכאלה, אחרי זה יש לך חרדים שחוטפים מכתזית, ואתמול, כמובן, מתנחלים חטפו מכות, פצצו אותם. אגב, לא, אבל צריך להגיד, צריך להגיד ביושר שכשהשמאלנים מפגינים בבלפור, הם עושים את זה באישור שם ולא חסמים כבישים. תודה, תודה. בסדר, אני חוסך, אני מעלה פה זה. פה הכניסה לעיר לירושלים, חוסמים אותם, מה אתם רוצים שיעשו? כשהם הפרו את החוק והשתמשו נגדם במכתזית, כל התקשורת צרכה. זה נכון. כן, אני חושב שבוא, בדבר אחד אתה צדק לגמרי. בעובדה שהמשטרה רכה מאוד עם הבלפוריסטים, זה בתור השבט הלבן שלא נוגעים בו. אבל תדע לך שמה שעושים גם לאתיופים, הם לא סתם הרי מתלוננים על שיטור יתר ועל אלימות משטרתית, וגם את זה צריך לומר, הם לא פריבילגים. כשאני נוסע ביהודה ושומרון, הם לא פריבילגים בכלל. לא, לא אמרתי פריבילגים, אני אמרתי שרשרת המזון, אתה יודע, מתנחלים הכי למטה. כשאני נוסע ביהודה ושומרון, אני אוהב לקחת טרמפיסטים, ואני יודע שאם יושבים לי מאחורי ברכב איזה 3 נערי גבעות עם גוזמבות, אני יודע שהמשטרה תעצור אותי, לא משנה מה. אני בשורשה מהגוזמבות עדיין. אני רוצה להגיד... אבל אני שואל אותם אם הם התקלחו בכניסה ל... אם הם התקלחו. אני רק אומר את הדבר הבא. בינתיים, בבלפור, יש שני מפגינים שקיבלו כתב אישום, חטפו כתב אישום רק על הפרעה לעובד ציבור. לא, כי החרדים לא קיבלו כתב אישום. הנה, אז אני מודה לך על הפולו-אפ הזה, כי מנתונים שקיבלתי מתוך מקורות, כל החרדים שעומדו לדין על ידי אותה פרקליטות, זה היה תמיד, תמיד היה תקיפה, ועוד משהו, על העלבה או הפרעה של עובד ציבור, רק להפריע לעובד ציבור, שזה יכול להיות משהו כמו זוז ממני, רק בבלפור זה היה כתבי אישום. לא, אז אל תגידו... אני ראיתי את מה. אוקיי, כל הציוץ של יהודה שלזינגר שלנו, שצייץ היום, הציבור הערבי חוסם את כביש 6, אין בואש. מפגינים חוסמים את רחובות בלפור, אין בואש. דגלים שחורים חוסמים את עזריאלי, אין בואש. בתחיה מקולקל, ורק היום לקראת הפגנת החרדים חזר מתיקון. אחרת, איך אפשר להסביר את זה? טוב, הסברנו את זה פה, שלזינגר אהובנו, זה לא אותו דבר. בואו נמשיך. זו הייתה הלווייתו של אהוביה סנדק, זכרו לברכה, נער גבעות בן 16 שנהרג במרדף המשטרתי אחרי חבורה של נערי גבעות שככל הנראה על פי המשטרה זרקו אבנים על כלי רכב ערבים, ובמרדף הזה הרכב התהפך והוא נהרג, ואחרי זה ראינו קצת חסימות כבישים בכניסה לעיר. ברלה? אנשים לא מבינים כמה האירוע הזה חמור, כואב וחמור. אתה אמרת עכשיו, גם כן, כמו שכל התקשורת אמרו, במהלך המרדף הרכב התהפך. לא. יש טקטיקה של המשטרה. הטקטיקה הזאת שמורה בדרך כלל לעבריינים חמורים, לכל מיני פושעים נמלטים, שמסכנים את שלום הציבור, מה שנקרא פצצה מתקתקת, שכשרודפים אחריהם בכל מיני אוטוסטרדות, ולפעמים מי שרואה בסרטונים ביוטיוב, הם נכנסים מול נתיב התנועה, או שנוסעים על 180 בצורה שמסכנת חיי אדם, יש טקטיקה של המשטרה, שהניידת נתקעת ברכב מאחורה, מה שנקרא נוגחת אותו מאחורה, ואז הרכב אמור לעשות כמה סלטות, כמובן בדרך כלל עושים את זה, אגב, גם כן מבחינה חוקית, רק באזור ישר, הרכב עושה כמה סלטות, ומנסים לעצור אותו שיאבד שיווי משקל. אתמול, ניידת של בלשים ממשטר יהודה, ממשטרת שי, מחלף יהודה, שי, יהודה ושומרון, לא משנה, השתמשו בטקטיקה החמורה הזאת של ניגוח רכב, שעוד פעם, כמו שאמרתי, משתמשים בו רק נגד עבריינים חמורים ורק בתנאים מאוד מסוימים, השתמשו בו נגד 5 נערים בני 16 שישבו ברכב שלכל הדעות לא סיכנו באותו רגע אף בן אדם, שהיו רק חשודים שלפי החשד התקבל דיווח שהם זרקו רכבים אבנים. עד לרגע זה אף אחד לא יודע, לא הוכח, אין שום הוכחה שהם באמת זרקו אבנים. אחרי חשודים יהודים,
וגרוע מהכל, באזור סלעי, שהשוטרים ידעו שבאזור סלעי, שאתה עושה את זה בשטח פתוח, זה דבר אחד. שאתה עושה את זה באזור סלעי, כל שוטר במשטרה יודע שהרכב יכול להתהפך, ויכול להיות לזה השלכות, ולכן זה אירוע חמור, גרימת מוות ברשלנות וזילות של נערי חיי אדם. אתה מקבל את זה? אני תמיד אינסטינקטיבית, נכון, תמיד, או המון פעמים, אני כאילו מעדיף להגן על המשטרה. פה אני חושב שאם הדבר הזה, והוא עדיין בחקירה, כן, עדיין נבדק, אבל אם זה נכון... סגרו הרמטית את כל הזירה, הרחיקו עיתונאים. באמת הוא נוגח מאחורה, אז לדעתי הוא נוגח בלי סיבה, והשוטרים צריכים לשלם על זה מחיר כבד ביותר. כן, אבל אתה בעצמך אומר שמדובר... אתה בעצמך אומר שמדובר בטכניקה שהמשטרה מבצעת אותה, זה לא רק... אבל לא, אבל לא. איך נמצא מתקתקת, שמסכים חיי אדם? אבל לא, אז זריקת אבנים. מאיפה, למה אתה, איך אתה יודע שפרקתקת קצמת? איזה פצצה מתקתקת? נגד עבריינים. ואם זורקים אבנים, סליחה שאני אומר את זה, הנוער הזה, אם הוא זורק אבנים והוא מתפרע... הוא חשוד, עד לרגע זה לא הופך. כולם חשודים, גם עבריינים חשודים. סליחה. גם עבריינים חשודים. אם זה נוהל של המשטרה, שכך היא מבצעת, אז זה לא רק נגד נוער גבוהות. למה כשהשוטרים רואים נערים עם פאות, מיד מסתכלים עליהם, כאילו הם אויבים מספר אחד של שלום הציבור. אתם יודעים מה קורה אם היו עושים את זה לבדואים בנגב? או פלסטינים. מה שאתה? לא עושים את זה לבדואים. לא עושים את זה לפלסטינים. אני לא יודעת, אני כל הדיבור... תראה, היה לי ילד במגב, הבכור שלי היה במגב, ויש לי גם, ואני גרה בהתנחלויות, ואני אימא. אני לא מדברת, לא אכפת לי נוער גבעות, לא נוער גבעות. יש פה ילד בן 16, חמוד, מתוק, עם עיניים זה, עם עיני זהב, באמת, שאני הסתכלתי על התמונה שלו, והיה, בא לי לבכות. וזה שהוא נמצא, הוא היה בסיטואציה הזאת, אחד, כל הסיפור של נערי גבעות, אנחנו יודעים שיש עם זה המון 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 בעיות. מה שקרה פה עם המשטרה, לדעתי, זה לא תקין בכלל. יש הרבה דרכים לעצור רכב נמלט. אני לא חושבת שלהפוך אותו ולסכן את כל היושבים שם. במזל רק אחד נהרג, נקרא לזה ככה. זה יכול להיות, זה יכול להסתיים באסון טוטלי. וזהו, ולפעמים המשטרה יש לה התלהבות יתר בכל מיני נושאים. ראינו את זה גם אצל החרדים. ופשוט עצוב לי, עצוב לי מאוד מאוד. זו טרגדיה שנער נהרג, וזו טרגדיה לא רק שהוא נער יהודי נהרג. ואם זה מה שנעשה בשטחים, גם כלפי פלסטינים וגם כלפי יהודים, אז מישהו צריך לנהר את המשטרה, ויפה שעה אחת קודם. ברור, אבל יש הבדל בין בן אדם שהוא עבריין קשה, ועכשיו הוא נמלט ואתה לא יודע, לבין נערים שזרקו אבנים. לא, נערים שזרקו אבנים הם עבריינים. בוא, אתה לא תדבר ככה כשערבים זורקים אבנים. נערים שזורקים אבנים הם עבריינים, סליחה. כי יש מספיק משתמר ככה. אתמול, לפי דיווחים של הצלה יוש, אתמול היו 21 מקרים של זריקות אבנים, אנשים אפילו לא, אנשים מתקשרים למשטרה, אפילו לא מגיעים, רק אחרי מקרה אחד. כן, אבל אף אחד לא פתח עליהם באש. על ערבים זורקים אבנים פותחים באש. לא נכון. בוודאי שכן. לא נכון, יש פה אכיפה לא פרופורציונלית נערי גבעות על כל איזה גרפיטי, ומי שהתיר את דמו של אהוביה סנדק, זה מי שבמשך עשרות שנים מתיר את דמם של נערי הגבעות. אני הייתי נער גבעות, חטפתי מכות על ימין ועל שמאל, ביתות, אגרופים, עזוב, סיפורים קשים. הטענה היא שהשוטרים לא ראו אותם אפילו זורקים אבנים. נכון, רק חשודים. לכן אני אומר שזה תגובה ברורה. טוב, אוקיי, טוב, בוא נמשיך. מצייץ. איימן עוד, חבר הכנסת, אל תיתנו לנימוס המעונב של מנסחי חוק הלאום להטות אתכם. הבריונים שהפגינו היום מחוץ לבית המשפט ותקפו את מי זה? ג'בארין. ג'בארין וראשי ערים מגלמים באופן מושלם את רוח החוק, עליונות, גזענות ואלימות. כל הכבוד לעדאלה, לעתירה. עוד נראה את החוק הזה מפנה מקום לשוויון מלא בין ערבים ויהודים. נכון. ארגון עדאלה שכבר שנים פועל באימוש של ממשלות זרות והקרן לישראל חדשה כדי לטשטש את הזהות היהודית של המדינה, אז היום הם עשו את זה בבג"ץ, בכל הכוח. בוא נגיד רגע לתקיפה של דוקטור חסן ג'אבר. אף אחד לא תקף אותו, אני הייתי שם, אני ראיתי. לא תקפו אותו. לגיטימי שאנשים ירוצו אחריו ויצעקו, זה זכותם. כן, זה לגיטימי. זה דמוקרטי, אף אחד לא תקף אותו, ואז שם אף אחד לא נעצר. טוב, בואו נצא להפסקת פרסומות, בסדר? אף אחד לא נעצר. אוקיי, טוב, ובדיוק אני מצייץ, כי התקנו אותי שחדשות 13 כן עשו, אני תקעה, סליחה שיתתי אתכם, חדשות 13 כן עשו בדיקת עובדות לדברים של נתניהו, תוך כדי שידור הם עושים שקופיות כאלה, אז בדיוק אני מצייץ, מעדכנים אותי שחדשות 13 המשיכו ערב עם הנדסת התודעה שלהם והחינוך מחדש, והסבירו לנו הניברים מהי האמת ביחס לדברי נתניהו, כלומר, רק לנתניהו.
אז האמת היא שאתם חבורת שקרנים ותלכו כפרה על ביבי. ציית. אוקיי, בואו נמשיך. טוב, זה חייל שמספר על ענייני הפתיחה באש. אני הייתי עד לפני חודש בקו ג'נין בתור לוחם צנחנים. התדרוכים לקראת התקלות כנגד בקטב היו מבלבלים ביותר, שאומרים נזרק בקטב על רכב צבאי מוגן אין תגובה, אם נזרק עליך בקטב והזורק הספיק לברוח אין תגובה, אם בעל הבקטב אינו מראה כוונה על כך שהוא עומד להשליך אותו עליך אין תגובה, אם נזרק עליך בקטב ממרחק שאינו מסכן אדם אין תגובה, רק אם כבר הושלך בקטב וזיהית את הזורק ממרחק שמסכן חיים יש להגיב. זה צחי דבוש לדעתי, או יוסי יהושע, צייצו את הדברים האלה, וזה כמובן בא על רקע ההדחה של החייל מסיירת גולני, שהוא לא הראה על משליח בקטב. מה אתה אומר, מתן פלג? שגם אני, כשראיתי את הסרטון בפעם הראשונה, ריחמתי על החייל. פשוט קושרים את הידיים של החיילים, מפלבלים אותם, מה הם יודעים לעשות? הרי אתה לא יכול, הנה, כמו שפה נאמר, אתה לא יכול לזרוק את ה... לראות בו אלה אם כן הוא זרק את זה, לא זרק את זה, זה באוויר, לא באוויר, זה פשוט, אנחנו מסכנים במו ידינו את החיילים שלנו, במערכת משפט מטורפת, וזה, ומשפטיזציה בצהל, אנחנו פשוט מסכנים את החיילים שלנו. ואז, בגלל שזה הוסרט, אז מעיפים את החייל, שיעיפו את הפצר. אני באמת חושב, אגב, שנתפלו פה לחייל. לפי כל הזה, גם כן אתה רואה בסרטון, לא היה לו שום מצב שהוא היה בסכנת מוות מוחשית, בוודאי. הוא התקרב אליו, הוא לא ראה בכלל שיש לו בכתב. אחרי שהוא זרק את הבכתב, זה לא פגע בו. כשהוא ברח, הוא רק היה מחבל נמלט. לא, לא, מה, אתה רואה אותו מתקרב? אם הוא היה עושה נועל מעצר חשוד ויורה באוויר, הוא היה בכלא. לא חייל, מבובל. אבל זאת האמת. אתה יורה, מעלים אותך לכלא, אתה מכלא ואתה מודע. מה שאני מקווה זה שאחרי שהסיפור של אלאור אזריה עשה אפקט, יצר אימפקט נוראי שחיילים מפחדים לראות בגלל כל מה שזה הציף, אני מקווה שפחות הסיפור הזה... מה קשור אלאור אזריה? מחבל כפות... לא, לא קשור. מחבל כפות ארצה... לא, יש גם עובדות. שמוזיז את זה. יש גם עובדות. מחבל, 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 כפות על הרצפה, אחרי שמפקד... אחרי שמפקד... אחרי שהמפקד בשטח בא ונטרל אותו, מגיע אלאור אזריה, בוא נדבר רק על העובדות, מגיע אלאור אזריה, זה לא יכול ליצור אימפקט, יש עובדות, יש עובדות, אנחנו חיים בעולם של עובדות, הצופים שלנו לא מטומטמים, בוא לא נזלזל בהם, ובוא נגיד להם... ביני, אתה גם במוד של הקשבה מדי פעם? לפעמים. אריה שיף בערד, ירה בגנב הרכב שלו, הוא עדיין במעצר בית. זה חייל, זה אזרח, בחייך. לא משנה, האווירה הכלליתית, האווירה הכללית אם אתה משתמש בנשק שלך, באים עושים לך חקירת מצח, עושים לך בדיקה. אזרח מול חייל אתה משווה? רגע, אנחנו דברים על הסדרון. בבקשה, ללי. שנייה, כאזרח, הרי אתה, בחייך, אתה היית לוחם בסרט מטכ"ל, הרי כאזרח, אם אני משתמש בנשק, ברור שמן הסתם יחקרו אותי, גם אם אני אצא זכאי, כי השתמשתי בנשק. כחייל אני מחויב להשתמש בנשק. מסבור איך עכשיו, לא, תשמע, בגלצה שלי. זה בדיוק הבעיה, זה בדיוק מה שאנחנו אומרים פה, שהחייל כבר לא מרגיש מחויב להשתמש בנשק שלו. הוא לא יודע מה לעשות, אנחנו מסכנים. זה לא חשוב לאלאור אזריה. הוא מרגיש, הוא צריך לעשות... רגע, הוא צריך לפתור אלגוריתם של עלות תועלת, וזה סוג של... בראש שלו, בזמן אמת, בזמן סכנה, הוא צריך לקחת בחשבון כל כך הרבה משתנים, שאי אפשר לצאת מזה באמת, כמו צריך. אם, אם את צודקת, אז היו אלף... אפשר. אם את צודקת, אז היו אלף מקרים כאלה, ולא אחד, ובינתיים אנחנו יודעים שחלק... זה לא אחד, שחלים... זה... לא, זה אחד, אנחנו יודעים... אחד. תראה מה קורה בחברון, איך זורקים אבנים על חיילים, איך מתקרבים אליהם. תראה איך ביהודה ושומרון האנרכיסטים רצים אחרי חיילים ומזנבים בהם. תשמע, חיילי צהל היום מפחדים. וזה רע בגלל משפטיזציית אובר, לוחמים שלנו מפחדים. זה פשוט לא יאומן. אחר כך הם מתפלאים, למה יש מאבק כזה על מערכת המשפט? כי מסרסים את הידיים של החיילים. כן. בואו נמשיך בבקשה. Yes, Mr. Chairman, thank you very much. I know we have gone beyond the limit of the timing, and I have... Not just prepared... the limits of the timing, also the limits of any normal morals. Yani doing Sami business... Sami Abu Shrada, I call you to Seder for the second time. Continuing to do business... Sami Abu Shrada, I call you the second time in order. Please Abi, don't force me to tell you to leave the room. Abi, you don't have to tell me anything. So you, I'm no, just telling them that doing business... Time, with, And doing third, business Sami, with settlement time, is illegal. Sami, international, time, according to the international law, you are doing crime. This is what you are doing. It's not business. This is crime. This is what you are doing. If you call your crime business, it's crime.
טוב, באים אנשי עסקים לכנסת, כן, יש שיתופי פעולה, יש ערבים שרוצים להיות איתנו בשכנות טובה, בשלום, בעסקים, בלקנות מוצרים שלנו, הכל טוב, יפה. באים החברים מבעלת ומפריעים, מפריעים לנו לעשות שלום עם הערבים, איפה לא שנשמע כזה דבר? אגב, וזאת הסיבה שהרשימה המשותפת יורדת בסקרים, כי הערבים, שכם בישראל, לא מבינים מה הם עושים. היחידים שמתנגדים לנורמליזציה עם מדינות ערב, זה איראן, חמאס, הרשות הפלסטינית, והרשימה המשותפת, זה לא יאומן. עכשיו, ערבי ישראל רוצים לעשות ביזנס, ורוצים להצליח, ורוצים לסגשג, ורוצים לבחור בחיים, והם, המנהיגים שלהם, הנבחרי הציבור שהם, לא נותנים להם. ולכן הם יחטפו אותו בבחירות הקרובות, איזה כיף הם יהיו עוד מעט. נכון, והפעם גם כן לא יהיה להם את הפרזנטור הכי טוב שזה היה ביבי פעם שעברה, שהוא אמר, השמאל יישב עם אחמד טיבי, כי כולם יודעים שלא יישבו איתם. למה? אפשר להגיד שגדעון סער יישב איתם, לא? יכול להיות. לא, אבל מה שמדהים זה שטוענים שהליכוד הולך להקים מטה לשפה הערבית, למגזר הערבי. למה? כי הערבים הישראלים שרוצים להשתלב, הם מסתכלים עכשיו רק תועלת. התועלת שלהם זה שהם רואים שתחת שלטון נתניהו, המדינה פה משגשגת, יש שיתוף פעולה אזורי עם מדינות ערב, ולכן ממש לא מופרך. ומה שבטוח שם, למנהיגים שלהם לא יכולים לסמוך. אגב, זה מה שאנחנו במחנה הלאומי אומרים כל הזמן. אי אפשר לסמוך על אחמד טיבי. תראה, פעם דרי היה מקבל המון המון קולות במגזר הערבי. שנייה, לא לדבר בשמם של קבוצות אחרות, במיוחד אם אין אף אחד בפאנל שיכול לדבר בשמם. למה? אני תוניסאית אבל. משהו מאוד מתנשא. אז לא לדבר על ערבים פה? לא, לא לדבר בשמם. לא להגיד, הערבים מבינים, הערבים יודעים. בוא, אין פה אף אחד בפאנל הזה שיכול לדבר. עזוב שמאל, אתה אוטומטית השמאל. לא מתונה שלהם. רגע, אני מפנה אותך, ביני, אני מפנה אותך לסקר שפרסם ארגון שמאלני לחלוטין, שאני לא זוכרת את מו כרגע, תסלחו לי, שאמר, שהוכיח שהערבים הישראלים שהגדירו את עצמם לפני 10 שנים כפלסטינאים, היום מגדירים את עצמם כישראלים קודם כל, במדרג הזהות שלהם. אז להגיד שהם לא עוברים איזשהו שינוי, ושאנחנו מדברים בשמם, זה לא מה שאמרתי, אמרתי לא לדבר בשמם. מספיק לקרוא את הסקרים, ולראות מה הם אומרים על עצמם. הם רוצים להיות חלק מהחברה הישראלית. זה לא מה שאמרתי. אני אוהבת אותך מאוד. ומתגעגעת. ממו, אני מצטערת. לא תסכי לרקוד בחתונה שלי. כל כך רציתי לרקוד איתך. ולשמוע איתך. תביא לך שני נכדים. בן ובת כמו שרציתי. סליחה על השר שגרמתי לך. טוב, זאת הלווייתה של אסתר אורגן, זכרה לברכה, השם יקום דמה, שנתמנה היום בטל מנשה. ללי, את הכרת אותה? הכרתי אותה, לא באופן אישי, הכרתי טוב את אחותה. היא הייתה עולה מצרפת, אמנם מלפני הרבה שנים, עלתה לארץ מסיבות ציוניות כמובן, ובאה לטל מנשה, אישה שכל כולה היה מוקדש למשפחה ולחיזוק המשפחה ולחיזוק התא המשפחתי והזוגיות. היא נתנה עצות לכל כך הרבה אנשים, היא עזרה להם לבנות את המשפחה שלהם. היא כל כולה היה אור, כל כולה היה שמחה, רקדה, שמחה, רצה. היא הייתה, זה פשוט אבל מאוד מאוד גדול, אישה שפשוט יצאה לרוץ. ומצא את עצמה, אנחנו גם לא יודעים, כאילו, יש תיאורים נוראים ברשתות על מה שעבר עליה, אני רק, כאילו, רק לדמיין את מה שעבר עליה, זה פשוט נורא. וזהו, ומדי פעם הם מזכירים לנו את המחיר של לגור בארץ הזאת, אבל הם גם מזכירים לנו שאנחנו לא נשבר בחיים, שאנחנו נשאר פה, ושכל אלה שעלו לארץ, ואני ביניהם, אנחנו פה כדי להישאר, ואנחנו לא נשבר מחלאות האדם האלה. ואסתר אורגן, זה יהיה זכרה ברוך, זהו. תודה, ללי. בואו נצא להפסקת פרסומות. טוב, תודה שחזרתם אלינו, אנחנו פטריוטים מ9-10, ותכף 10, בואו נתקתק. מה שווה מילתו של ראש הממשלה? ראש הממשלה בנימין נתניהו התייצב אחר כבוד באולפני חדשות 12 ואמר בני, בלי שטיקים ובלי טריקים, והנה הגיע שטיק והנה הגיע טריק וכולנו הולכים לבחירות. אבל בינינו, אני לא רוצה לדבר על זה כי זה חבל על הזמן. אני רוצה לדבר על המובטלים. אני רוצה לדבר על זה שהולכים לסגר ולמדינת ישראל אין שום פתרון לאנשים האלה. אני רוצה לדבר על ההפקרות, הזילות בחיי אדם.
ובפרנסה של כולנו ללכת לבחירות עכשיו. אני מבקש מהציבור הכללי לא ללכת שבי אחרי התעמולה של התקשורת המרכזית. חוק יסוד הלאום הוא אחד מתוך 14 חוקי יסוד, 13 מחוקי היסוד עוסקים רק בזהות הדמוקרטית של המדינה. חוק יסוד אחד רוצה להגן על הזהות היהודית של מדינת ישראל, נשמת אפה. אז את זה הם רוצים לשנות באופן כל כך עברייני, כל כך פיראטי, כל כך בלי סמכות. אז בואו נאהב את המדינה, בואו נשמור על נשמת אפה. אני רוצה לקרוא לממשלת ישראל לעשות תגובה ציונית עולמת. לפני 25 שנה בהסכמי אוסלו נתנו שטחים מאוד מאוד נרחבים מאזור צפון השומרון לפלסטינים, הפכו אותם לשטחי A בגלל שעולה שם הרבה התיישבות, פשוט צבו את הכל בשטחי A, ואחרי זה בהתנתקות לפני 15 שנה פינו 4 יישובים בצפון השומרון, חומש, סנור, גנים, קדים. אתמול נרצחה יהודיה בצפון השומרון. קורא לממשלת ישראל לעשות תגובה ציונית עולמת, לחזור לצפון השומרון, להקים מחדש את היישובים. ביום ראשון שופט בבית המשפט השלום בירושלים אישר עסקת טיעון שהפרקליטות חתמה עם מטפלת מתעללת שגרמה לבן של חברים שלי, רפאל ורבקה אזולאי אהרון, לעיוורון חמור ולנכות של 180%. 6 חודשי עבודות שירות, 5,000 קנס. זה עסקת הטיעון, זה העונש שהמטפלת הזאת קיבלה. פרקליטות, תתביישי לך, בית משפט, תתבייש לך. טוב, אנחנו סיימנו פה תם הטקס. תודה ללי דרעי, למתן פלג, לברל קרומבי ולביני אשכנזי. תודה לכם שהייתם איתנו, אנחנו נהיה פה גם מחר בעזרת השם, ב-10:30 עדן הראל עם דן שפירא. ואחרינו, גיל ססובר. שלום גיל, מה נשמע? מה שלומך?